שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בנושא של הרשאות. לכל פעילות במודל יש מנגנון הרשאות פנימי ופרטי עם שתי רמות. אותו מנגנון שמצוי לנו מתוך תפריט הניהול, תפקידים והרשאות, מנגנון זה. מנגנון זה מתאים להרשאות ברמת הקורס כולו, ואילו המנגנון המצוי בכל פעילות או משאב מתאים לפעילות המסוימת בלבד. אני בוחר למשל פורום, קבוצה דיון, עובר למצב עדכון, ומתכוון להתייחס להקצאת תפקיד מקומית. זו אפשרות ראשונה של מנגנון ההרשאות, ואפשרות שנייה זה עקוף הרשאות. נתחיל מהקצאת תפקיד מקומית. אני שוב מדגיש, שני האפשרויות האלה קיימות בכל פעילות וכל משאב. אני מתחיל מהקצאת תפקיד מקומית. הקצאת תפקיד מקומית מאפשרת לנו, המרצה בקורס, להקליק על תפקיד כלשהו ולבחור תלמיד או מספר תלמידים אשר יקבלו הרשאה, למשל זה א' שלי המרצה. אני חוזר, קצת תפקיד מקומית, שימו לב, אני נכנסתי לתפקיד מרצה והוספתי לאותו תפקיד שני תלמידים. כעת שני התלמידים האלה קיבלו הרשאות מרצה בפעילות זו בלבד. בשאר המקומות בקורס הם תלמידים או סטודנטים רגילים עם הרשאות סטודנטים. בפעילות המסוימת הזו יש להם יכולות זהות ליכולות שלי, יכולות של מרצה. במידה ואין לכם אפשרות לתת לסטודנטים הרשאה זהה להרשאה שלכם, מרצים, ניתן לתת להם הרשאה די דומה או זר הוראה. כמובן יש ביניהם איזשהו הבדל מסוים. במידה ויש צורך מאוד מיוחד לתת הרשאה של מרצה, ניתן לפנות למנהל המערכת אשר יכול לאפשר למרצים להעלות את ההרשאה של סטודנט לרמת מרצה, ולא רק לרמה של עוזר הוראה, או סוגים שונים אחרים, כמו שאתם רואים, של תפקידים המצויים במערכת. זו אפשרות ראשונה. אחד היתרונות הברורים זה האפשרות לתת לסטודנטים לנהל ולקבל אחריות על ניהול של קבוצה דיון, של הפעילות בקבוצה דיון, או לתת לסטודנטים לפתוח קבוצה דיון ולהוביל תהליך פדגוגי של הוראה בצורה זו. אני עובר כעת לאפשרות השנייה, אפשרות של עקיפת הרשאות. באפשרות של עקיפת הרשאות, אנחנו בוחרים בתפקיד המסוים, אותו אנו מעוניינים לשנות על פי מספר מאפיינים. אני למשל בוחר בתפקיד סטודנט. מוצגות לי כל האפשרויות של תפקיד סטודנט בפעילות המסוימת הזאת. בכל פעילות יוצגו אפשרויות אחרות, הרשאות אחרות. שימו לב, שתי עמודות שמעניינות אותנו במיוחד היא העמודה של אפשר, אפשר, והעמודה של מנה, enable ו-disable באנגלית. בצד שמאל אתם יכולים לראות שליד כל אפשרות קיימת איזושהי אזהרה. כאשר אתם מאפשרים אפשרות זו, אתם למעשה מאפשרים למשתמשים לשלוח דואר זבל למשתמשים אחרים באתר. שימו לב, למשל, כאשר אתם מאפשרים, כן? ניהול מנויים, ניהול subscriptions. נחזור לברירת המחדל. ניתן לראות מלבנים לבנים או חיווי אחר אשר מציין כי זוהי ברירת המחדל של תפקיד הסטודנט. בשלב זה, ברגע זה, ברגע נתון זה. נניח שאנחנו רוצים
לאפשר לסטודנטים לבצע דירוג של הודעות, לתת ציונים אחד לשני. אני בוחר באפשר דירוג הודעות. וראה דירוגים. אלה שתי האפשרויות שיש להדליק. שימו לב שזאת היא כבר דלוקה, פעילה, מאופשרת. אין טעם לאפשר אותה, מעבר לזה שהיא כבר מאופשרת. ושמירת שינויים. מה שעשינו, זה לקחנו את התפקיד סטודנט, בפעילות המסוימת הזו, ושינינו אותו במעט. עקפנו מאפיין אחד, אפשרות אחת, מתוך כל האפשרויות, מתוך כל ההרשאות, ונתנו למעשה לסטודנט את האפשרות לדרג סטודנטים אחרים. כל סטודנט יכול לדרג כל סטודנט אחר. אלו למעשה שתי אפשרויות השכיחות ביותר לשינוי ועדכון של הרשאות בפעילות. ניתן כמובן לבצע את אותם עדכונים בהרשאות ברמת הקורס כולו, בצורה סוחפת על כל הפעילויות. עקיפת הרשאות מאפשרת לנו לבצע שינויים קוסמטיים קטנים להרשאות של התפקידים הקיימות, והקצאת תפקיד מקומית מאפשרת לנו לקחת סטודנטים, משתמשים כלשהם, ולתת להם בצורה סוחפת סט שלם של הרשאות, קבוצת הרשאות שלמה של תפקיד אחר, מרצה, עוזר הוראה, או כל תפקיד אחר אשר זמין לכם כמרצים. זה היה מנגנון ההרשאות בפעילות. בברכה ובהצלחה לכולם.